זה אנשים שאני רציתי לראות. מאוד יודע מה הוא עושה פה, מאוד נוכח, מאוד רוצה, מלא מוטיבציה. נגיד היו רגעי שבירה, אם זה היה במהלך מסע ארוך. הוא תמיד היה יודע לזרוק איזה חצי חיוך, קריצה, עושה לך את הפרצוף שלו, וזה היה מחזיר אותך רגע לתלם. עליי לפחות זה היה עובד נהדר. יש פה כוחותינו! חבירה! פיקס, רום תהיה איתי. הלו, מי בחוץ? יש פה! שקט, מי בחוץ? בוא אליי. תהיה איתי, מי... ברגע שמגיע אלינו הטלפון שלו, אז אריאל ואני פותחים אותו ואנחנו מוצאים שם שני דברים. אחד, זאת רשימה ארוכה, 19 איש, שהוא רשם לעצמו עד ה-12/12, אנשים שהוא הכיר בשם. אחד הדברים המעניינים שאנחנו מוצאים שם זה שזה באמת בתוך האפליקציה של הנגינה, את השיר האחרון שהתנגן שם. ואני רוצה שיזכרו אותו, כי באמת כבן אדם שהיו לו את כל הדרכים ביד לעשות הכי טוב לעצמו, ובחר לעשות בשביל המדינה. חוץ מזה שהוא נתפס עכשיו כגיבור אז חשוב לי שגם הזכירו אותו בדברים הקטנים, שהוא היה חבר ואח טוב. שנים עשה בשביל אחרים, עם לב אדיר וענק ופתוח. בנצח הוא ייזכר כזה שהוביל את השינוי של יחידת 669, כלוחמים, מחלצים, מהלך שהציל ויציל חיים עשרות שנים קדימה. אני מדמיינת מה בן היה אומר לי, ואני קעקעתי פה בכתב שלו, לקחתי מתוך טקסט שהוא כתב, בדיוק ככה אימא. אני סומך עלייך. בשביל הערכים האלה שהיו כך חשובים לו, לשחרר את החטופים, הוא היה מוכן להקריב הקרבה מאוד גדולה, והוא ידע את זה. ואני חושב שאין לי ספק שהוא היה רוצה שאנחנו נמשיך לחיות, שנהיה ביחד, שנשמח. בין הקולות שלך